בוקר טוב לכולם, מקווה שהספקתם להתעורר, לתפוס איזה קפה בחוץ. ממש כיף לפתוח את הכנס של ריברסים, יום ראשון, 9:00 בבוקר, 9:10, מקווה שכולכם התעוררתם. כיף לחזור להיות בכנס הזה פנים לפנים. היום אני אדבר קצת על Java Debugging, אני אתן לכם כזה טעימה של כל מיני כלים, שיטות, טכניקות, open source, דברים ש... כדי שתקבלו איזושהי טעימה, איזושהי תחושה של איך זה נראה מאחורי הקלעים, מה אפשר לעשות עם זה, ואם מחר יתחשק לכם לעשות איזה משהו מגניב, דיבאגר, פרופיילר, לא יודע מה, תבינו ככה מאיפה מתחילים ומה הכיוון. נתחיל בלהציג את עצמי. אז אני לירן חיימוביץ', אני ה-CTO וקו-פאונדר של רוקר, כמו שאלון אמר. 5 שנים האחרונות אני מתעסק בעיקר בכל עולמות האינסטרומנטיישן והאובזרביליטי, ברוקר וקצת מקומות אחרים, המון המון ג'אווה, גם קצת פייתון, נוד, ובעבר יותר רחוק התעסקתי הרבה ב-C++. אבל היום אני באמת רוצה לדבר איתכם על דיבאגינג. כשאנשים מדברים על דיבאגינג, בדרך כלל יש אחת משתי פרספקטיבות, שהן לפעמים סותרות ולפעמים משלימות. הראשונה היא כזה black box debugging. black box debugging אומר, יש לי כזה איזשהו bug במערכת, יש איזשהו משהו בקוד שלא מתנהל כמו שצריך, ואני רוצה לתקן אותו. ובאיזשהו מקום לא באמת אכפת לי איך אני אתקן אותו. אני יכול לקרוא את הסורס קוד, אני יכול להסתכל על האינפוטים ועל האוטפוטים, אני יכול להסתכל על הלוגים, לא באמת משנה. משהו לא בסדר, אני רוצה להסתכל על המערכת, להבין מה לא בסדר ולתקן את זה. כזה הגישה השנייה היא יותר white box debugging, היא יותר גישה של בוא נצלול לתוך הדבר, בוא נראה איך זה קורה בלייב, בוא נראה שורה אחרי שורה איך הקוד מתקדם, איך הערכים של המשתנים זזים, מה קורה בקוד שלי, ומתוך ההבנה הזאת, מתוך החיבור הזה, באמת להבין מה קורה ולתקן את הבאג, בצורה שהיא הרבה יותר מחוברת לאפליקציה, מחוברת לטכנולוגיה, ולכולנו יש את הכפתור הזה, כן, הכפתור הזה, שכולנו מכירים ב-ID, הקסום שלנו, שאומר, טוב, עכשיו תכניסתי לתוך הקוד, עכשיו תראה לי מה קורה, בוא תן לי ממש ברמת כל שורה, לראות הערכים של המשתניות, הסטאק טריסים, ללכת עם הקוד שורה אחרי שורה, לראות איזה פונקציות נקראות, לראות איזה איפים נכנסים אליהם, וממש להבין ולראות. עכשיו, אחד הדברים שרצינו לעשות ברוקאוט לפני איזה 4 שנים, זה לקחת את החוויה הזאת ולהפוך אותה למשהו שאפשר לעשות בפרודקשן. זאת אומרת, להיות מסוגלים להגיד עכשיו על כל שורת קוד שיש לי במערכת, בוא נלחץ על השורה הזאת ובוא נראה מה בפרודקשן, בסטייג'ינג, בקלאוד, הערכים של המשתנים, הסטאק טריסים, וממש לראות בדיוק כמו שאנחנו רגילים לזה במחשב המקומי שלנו. ובאמת בתהליך הזה למדנו הרבה מאוד על איך ג'אווה עובד, איך דיבאגינג עובד, ואיך כל הדברים האלה מתחברים. וכדי שנעשה את המסע הזה ביחד, נראה לי שהמקום הנכון להתחיל ממנו זה לדבר רגע על ה-JVM עצמו. אני מניח שרובכם כבר מכירים את ג'אווה ואת ה-JVM, אבל יש פה כמה נקודות שנראה לי שווה לחדד לפני שאנחנו קופצים יותר עמוק. אז כשאתם כותבים קוד ל-JVM, אגב זה לא יכול להיות רק ג'אווה, זה גם יכול להיות קוטלין, או קלוז'ר, או גרובי, או סקאלה, או וואטאבר, שאין סוף שפות, אני בעצמי לא מצליח לעקוב. הקוד עובר בגדול 3 תהליכים. הראשון הוא תהליך הבילד, השני הוא תהליך הלואוד, תהליך הטעינה, והשלישי הוא תהליך האקסקיוט, תהליך ההרצה. וכל פעם שאתם כותבים איזושהי שורת קוד, בג'אווה היא עוברת את 3 התהליכים האלה, כדי להגיע לריצה, ואלה בעצם התהליכים שאנחנו צריכים להתחשב בהם, כשאנחנו באים לדבג את הקוד הזה. בין אם זה על המחשב שלנו, ובין אם זה אחר כך בקלאוד או במקום אחר. השלב הראשון בעצם זה הבילד. אנחנו לוקחים את הסורס קוד שבנינו, את הקוד ג'אווה, ואנחנו בונים ממנו איזשהו בייט קוד, אנחנו בונים קבצי קלאס שמכילים את הקוד מכונה של המכונה הווירטואלית של ה-JVM, Java Virtual Machine, ואם אנחנו רוצים אנחנו גם יכולים להכניס את אותם קלאסים לקבצי ג'אר, שאני חושב שרובכם מכירים שזה פשוט לא יותר מקבצי זיפ, ואפשר להכניס כמה קלאסים שאנחנו רוצים לתוך כל זיפ כזה, אפשר גם לשרשר את הזיפים על האחד בתוך השני, והתהליך הזה נראה אותו דבר בכל שפה. פשוט רק השמות של הכלים מתחלפים בין השפות השונות, אבל בבסיסו ה-JVM לא באמת אכפת לו אם, באיזה שפה כתבתם במקור, מה שה-JVM יודע זה לקחת אותם קבצי קלאס ולהריץ אותם. וכדי להריץ אותם בעצם צריך לקחת את הקבצי קלאס האלה מהדיסק ולטעון אותם לזיכרון, שזה בעצם מה ששלב הלואוד עושה. הלואוד מתחיל בבוטסטראפ קלאס לואודר, שזה הקלאס לואודר הפנימי של ה-JVM, זה הקלאס לואודר היחיד שכתוב ממש ב-C, והתפקיד שלו זה לטעון את הקלאסים הג'אוואים של ה-JVM עצמו. לאחר מכן יש לנו את ה-Extension קלאס לואודר,
קלאס לודר שהאמת שהוא די נישתי, והתפקיד שלו לטעון אקסטנשנים ל-JVM עצמו, אין הרבה כאלה. ואז מגיעה המנה העיקרית, שזה הסיסטם קלאס לודר, זה קלאס לודר שכתוב בג'אווה, שהוא חלק מה-JVM, והתפקיד שלו הוא לטעון את הקוד שלכם כיוזרים. עכשיו חלק מהדברים שרצים בג'אווה, כמו למשל ספרינג בוט, כמו למשל שרתי ג'אווה אנטרפרייז למיניהם, באים ואומרים אנחנו רוצים להוסיף פיצ'רים על הסיסטם קלאס לודר, למשל יכולת לטעון ג'אר בתוך ג'אר בתוך ג'אר, ואז יש גם את היכולת לרשת מהסיסטם קלאס לודר ולהגדיר קלאס לודר משלכם. ובגדול מה שקלאס לודר יודע לעשות, הוא יודע לקחת איזשהו שם של קלאס ולהביא את הבאפר שלו. זה לא משנה בעצם איך הוא מביא אותו, מה הוא מביא אותו, כל מה שה-JVM יודע זה שכשאתם מנסים לטעון קלאס, בין אם זה באופן explicitly עם פונקציה ובין אם זה באופן implicit כי התחלתם להריץ ג'אווה לצורך העניין, אז הקלאס לודרים הם אלה שיודעים ללכת לעשות הרזולושן הזה, קצת כמו DNS באינטרנט, ולבוא ולהגיד הנה השם של הקלאס, הנה הבאפר שלו, לך תריץ. ואז באמת ה-JVM בא ומריץ את הקלאס הזה. השלב ההרצה ב-JVM זה אחד הדברים הכי מסובכים שיש, ולא באמת צריך להבין את זה לעומק, אבל קצת שווה להכיר את העקרונות הבסיסיים. ה-JVM מתחיל עם איזשהו אינטרפטר, שבא ובגדול מריץ את זה בלולה, מאוד דומה לפייתון ושפות אחרות שהן פיורלי אינטרפטד. אבל לאורך זמן זה לא יעיל, וכולנו יודעים שה-JVM שם הרבה דגש על פרפורמנס, ולכן יש פה בעצם תהליכי קומפילציה שקורים ברקע. הראשון הוא C1, C1 זה קומפיילר של ה-JVM שהוא מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד מהיר, ונועד לייצר קוד באיכות נמוכה, אבל עדיין יותר טוב מאינטרפטציה. ועל בסיס המידע פרופיילינג שנאסף בשני השלבים האלה, ועל בסיס זה שה-JVM מזהה באופן דינמי פונקציות שחמות, שנקראות הרבה, שתופסות הרבה CPU וזמן, אז ה-JVM מריץ גם את C2. C2 זה קומפיילר הרבה יותר יקר, הרבה יותר מורכב, שלוקח הרבה יותר זמן להריץ אותו, אבל הוא גם מייצר קוד באיכות הרבה יותר גבוהה. ובגדול כל התהליך הזה קורה ברקע. בדרך כלל ש-JVM עולה, הוא מייצר איזה 5 שרדים של C1, 10 שרדים של T2, מתחיל לדחוף להם לקיואים שלהם, הנה פונקציות שצריך לקמפל, וכל הדברים האלה קורים כל פעם שהג'אווה עולה. זה אחת הסיבות שאפליקציות ג'אווה הרבה פעמים לוקח להן זמן לעלות, אבל ברגע שהן עולות וברגע שהקומפיילרים רצו והכניסו לתוך הקש את כל הפונקציות המאופטמות, אז דברים רצים הרבה יותר מהר לאורך זמן. עכשיו אחרי ככה הקדמה הקצרה שהבנו מה זה JVM ואיך הוא מריץ את הקוד שלנו שאנחנו כותבים אותו, בואו נסתכל על איך דיבאגינג עובד. אני באופן אישי כשאני אוהב, כשאני מנסה להסתכל על איך דברים עובדים, אני בדרך כלל רוצה לקחת רגע צעד אחורה מכל ה-ID ומכל ה-8,000 פונקציות שלו ומכל הקסם הזה, ומנסה רגע להסתכל על דברים כאילו יותר פשוטים. בדרך כלל CLI זה מקום ממש טוב להתחיל ממנו, ואם עכשיו תלכו לסטאק אוברפלואו ותחפשו איך עושים CLI דיבאגינג לג'אווה, אתם תקבלו תשובה כזאת פחות או יותר. ג'אווה, אייג'נטלי, בלה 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 בלה, מיי אפ, JDB, attach 8,000. אז הצד הימיני הוא יותר קל, JDB זה פשוט ראשי תיבות של ג'אווה דיבאגר, כמו GDB או PDB או whatever, שכולנו מכירים, וכאן אנחנו אומרים לו תתחבר לאפליקציה. צד שמאל יש לנו פה מפלצת קצת יותר גדולה, אנחנו משתמשים בפלאג שנקרא אייג'נטלי, אייג'נטלי אומר ל-JVM, בוא יש לי פה ספרייה, תטען אותה שתהיה חלק ממך, והנה הרבה מאוד פרמטרים לספרייה הזאת כדי שהכל יעבוד. אבל מאחורי הקלעים זה בערך מה שקורה. יש לנו את האפליקציית ג'אווה שלנו, שלתוכה נטען ה-AgentLib. ה-AgentLib נטען כחלק מגנון שנקרא JVMTI, זה API סופר סופר מורכב, הולך אחורה לג'אווה 5, ראשי תיבות של Java Virtual Machine Tools Interface. הוא החליף דברים שהיו יותר נוראים לפניו בג'אווה 4, אבל לא ממליץ להשתמש לא בזה ולא בזה. ובעצם ה-JDWP זאת ספרייה שנטענת לתוך ה-JVM ונקראת על שם פרוטוקול שהיא מממשת, Java Debug Wire פרוטוקול, ובעצם מאפשרת לדבג את אותה מכונה מרחוק. הדיבוג הזה יכול לקרות מקומית, מעל סוקט מקומי, מעל שרד ממורי, והוא גם יכול לקרות across the network. JDWP הוא פרוטוקול שהוא לא אכפת לו על מה הוא רץ, והוא גם יכול להיות דו-כיווני, זאת אומרת האפליקציה שאתם מדבגים יכולה להיות סרבר אל מול הדיבאגר שהוא קליינט, והאפליקציה יכולה להיות קליינט אל מול דיבאגר שהוא סרבר, לא באמת אכפת לה, ומאחורי הקלעים יש לנו, בעצם מולנו יש את ה-JDB, את אותו דיבאגר שאנחנו מריצים ומתחבר ל-JDWP מהצד השני. ואז נשאלת השאלה סבא, אז אנחנו מבינים פחות או יותר איך דיבאגרים לג'אווה עובדים, ואנחנו יודעים להריץ את זה על המחשב שלנו, אבל מה נדרש מאיתנו לשנות
כדי שנוכל לקחת את הטכנולוגיה הזאת, את התפיסה הזאת, ולהריץ את זה בפרודקשן. איזה שיקולים אנחנו צריכים לקחת בחשבון, כדי שאנחנו ובטח אנשי אופס וסקיורטי שלנו, הרגישו בנוח עם הדבר הזה. אז יש פה לא מעט דברים שצריך לקחת בחשבון. הראשון זה מן הסתם, אנחנו לא יכולים לעצור את האפליקציה. המערכת רצה בפרודקשן, היא משרתת לקוחות, היא לא יכולה לעצור מתי שבא לנו, מתי שאיזשהו מהנדס החליט שיש לו באג והוא רוצה לתחקר אותו. אנחנו צריכים לקחת בחשבון שאנחנו רוצים משהו שהוא מאוד קל, קל לתחזוקה, קל לשימוש, לא משהו שעכשיו מסבך את תהליכי הדיפלוימנט שלנו בפרודקשן, שהם גם ככה נוטים להיות לא פשוטים. אנחנו צריכים להסתכל, לחשוב על מולטי אינסטנט דיבאגינג. רובנו היום בסביבות פרודקשן מריצים הרבה יותר משרת אחד. אנחנו מריצים עשרות, מאות ולפעמים גם אלפי שרתים. אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מאפשרים לדבג את הקוד הזה שהוא פרוץ על הרבה סביבות. ויותר מזה, לפעמים יש לנו גם הרבה אנשים שמדבגים. זאת אומרת, יש לנו הרבה אנג'ינירס מהצד שלנו, כל אחד עם הבאגים שהוא כתב, או חלופין עם הבאגים שהוא מחפש שמישהו אחר כתב, והרבה שרתים מהצד השני, ואנחנו צריכים כאילו לעזור לכולם להבין מי נגד מי, ושכל אחד ידבג מה שבא לו, בלי שיפריעו אחד לשני. אנחנו צריכים לקחת בחשבון את נושא האפטיים של הסביבה, את נושא הפרפורמנס של הסביבה, סקיורטי, קומפליינס, כל הדברים האלה צריכים לקחת לנו בחשבון. ולא פחות חשוב, תמיד צריך לזכור את נושא הפרדיקטביליות. אנחנו תמיד רוצים שהיוזרים שלנו, בין אם זה אנחנו מפתחים אחרים, בין אם זה אנשי אופס, ידעו מה קורה בסביבה, ואנחנו לא רוצים שפתאום פרודקשן יתחיל להתנהג בצורה מוזרה, רק בגלל שאנחנו מדבקים אותו. אז האם הטכנולוגיות שהסתכלנו עליהן עד עכשיו יכולות לשמש אותנו? הכי קל זה ה-JDWP, זה פרוטוקול, רשת, שאנחנו יכולים להתחבר אליו עם כל מקום, לנסות לדבק מה שבא לנו, ולרוץ, זה כאילו, אורקל סאן, הכינו לנו את זה out of the box. אבל יש לזה לא מעט חסרונות, הראשון הוא שזה single instance debugging out of the box ואין באמת יכולות לשנות את זה. חסרונות אחרות זה שנורא קל לדפוק את הפרוסס שאתם מדבגים. אני מניח שכולכם יצא פעם אחת שדיבגתם פרוסס ועשיתם איזה טעות, לחצתם סטופ, לחצתם פה, לחצתם שם ופתאום הפרוסס נפל. עכשיו אם זה אצלכם מקומית, זה לא נורא, מרימים אותו שוב, בזבזתם בין 30 שניות ל-4 דקות והכל בסדר. אנחנו פחות רוצים לעשות קראשים כאלה בפרודקשן, שלא לדבר על זה שאם אנחנו באמת מתחברים עם איזשהו פרוטוקול רשת, שבעצם הניהול של האחריות הוא בצד השני, הניהול של האחריות הוא בצד שלנו, ופתאום נגיד התנתקה הרשת, אז אנחנו משאירים את הפרוסס בצד השני helpless, ולא מסוגל לעשות את העבודה שלו בפרודקשן. אנחנו צריכים לקחת בחשבון את כל נושא הנטוורקינג, שיכול להיות מאוד messy, JDWP זה פרוטוקול שהוא מאוד ישן, הוא פרופרייטרי, לכו תמצאו לו עוד בלנסרים שידעו לנתב את הטראפיק הזה לאן שהוא צריך להגיע, ואין לנו באמת שליטה או ויזיביליטי לכל התהליך הזה. אז אם אנחנו לא יכולים להשתמש בכלי הזה, אז מן הסתם המועמד הטבעי זה JVMTI. עכשיו JVMTI זה באמת יכולת מטורפת בתוך ה-JVM, אפשר לעשות עם זה באמת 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 הכל, אבל זה נורא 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 מסובך. זה נורא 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 מסובך, מדברים פה על עשרות ולפעמים גם מאות קריאות API שונות, לכתוב את זה ב-C, הרבה כאב ראש. ה-API'ים האלה הם מאוד לא בשימוש רחב היום, מה שאומר שאין לנו באמת יכולת להשוות למוצרים אחרים, לכלים אחרים, ונורא קל למישהו אחר לגלות שפתאום הגענו לזה מקרה קצה, שאף אחד לא נתקל בו ועשינו איזה בלגן. היכולת שלנו להזיק לסביבה שבה אנחנו רוצים היא מאוד גדולה, אנחנו כותבים את הקוד ב-C, זאת אומרת שיש לנו גישה לכל ה-Memory Space, כולל ה-Memory Space של ה-JVM עצמו, אנחנו יכולים להדליף זיכרון, אנחנו יכולים לדרוס זיכרון שלא שייך לנו, יכולים לייצר די הרבה קראשים לא נעימים. הקוד, ברגע שאנחנו כותבים משהו ב-C, אז יש לנו פה בעיה של פורטביליות, לא יודע לכמה מכם כבר יש את האפלים החדשים, שהם אפל סיליקון במקום אינטל, אבל זה פתאום ארכיטקטורה אחרת, ואם אנחנו עכשיו היינו בונים את ה-SDK שלנו ב-JVMTI, ועכשיו יש אפל סיליקון, זה עולם שלם שצריך to rebuild everything ולדבר עם הלקוחות שלנו שעד עכשיו כולם עובדים בג'אווה ולא אכפת להם, רגע פתאום הדוקר אימג' הזה ולא הדוקר אימג' הזה והארכיטקטורה הזאת ולא הארכיטקטורה הזאת, ומעבר לבעיות של חולשות נייטיב שעולם שלם של בעיות הבטחה שאנחנו נכנסים אליהם אם אנחנו כותבים ב-C. אז שמחתנו, לפני שאורקל קנו את סאן, היו שם כמה אנשים נחמדים, ובג'אווה 6 הם הבינו שכל ה-JVMTI הזה הוא נורא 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 מסובך, ונתנו לנו כלי הרבה הרבה יותר פשוט, כלי שנקרא בצורה מפתיעת Java Agents, וJava Agents מאפשרים לנו ליהנות מחלק מהכוח, חלק גדול מהכוח של ה-JVMTI, מבלי שאנחנו צריכים עכשיו את כל המורכבות הזאת.
אנחנו יכולים לבוא ולכתוב בג'אווה מה שבא לנו, ולקבל, ליהנות מכל היכולות האלה מאחורי הקלעים. וככה בגדול זה נראה, יש לנו את ה-JVM API שה-JVM מייצר, ומעל זה בנו לנו API שנקרא Java Lang Instrument. ה-Java Lang Instrument זה API שנותן לנו להחליף קלאסים בזיכרון בזמן שה-JVM רץ, ולעשות את הכל בג'אווה. ה-Java Lang Instrument זה API מעניין, כי בעצם אין שום דרך להגיע אליו. זאת אומרת, אם אתם Java Agent וטוענים אתכם עם מינוס Java Agent כשהאפליקציה רצה, אז קיבלתם אינסטנס ל-Java Lang Instrument והכל מגניב והכל טוב. אין היום שום דרך בתור קלאס בג'אווה שרץ להגיד ל-JVM, אני רוצה עכשיו Java Lang Instrument, תביא לי אינסטנס, תביא לי קרוא. מההיכרות שלי זה בערך הקלאס היחיד בג'אווה שאי אפשר לייצר אותו ברנטיים, וממש חייבים לייצר אותו בזמן הריצה. ובעצם הקלאס הזה מאפשר לנו להתחבר בין שלב ה-Load לשלב ה-Execute. אחרי שהקלאס לודרים רצו והביאו לנו את הבייט קוד של כל אחד מהקלאסים, אנחנו יכולים בעצם ללכת ל-JVM ולהגיד לו, יש לך פה את הקלאס הזה, אני יודע שאתה חושב שקוראים לו Low World ושזה הבאפר שלו, אבל בוא תן לי להחליף לך את הבאפר, ומעכשיו אני קובע מה ה-Low World עושה, ואני יכול ככה להכניס כל דבר שאני רוצה. אני יכול להכניס לוגים חדשים, אני יכול להכניס פונקציונליות חדשה, אני יכול להוסיף מתודות ופונקציות, ומן הסתם אני יכול לאסוף מידע לטובת דיבאגינג. עכשיו יש לזה מלא יתרונות. הראשון הוא שאנחנו יכולים להמשיך לפתח בג'אווה, אנחנו לא צריכים להתעסק עם שפות אחרות, עם כלים אחרים, עם שטויות אחרות. אנחנו יכולים להוסיף כל פונקציונליות שאנחנו רוצים לתוך המערכת, כאילו היא תמיד הייתה שם. יש לנו יכולת מלאה של קרוס פלטפורמיות, לא אכפת לנו על איזה מערכת הפעלה זה רץ, על איזה מעבד זה רץ, אנחנו בג'אווה, שה-JVM יתמודד עם מה שצריך וייתן לנו לרוץ. והדבר האחרון, נורא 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 קשה לעשות נזק, נורא קשה לשבור את ה-JVM מתוך הסביבה הזאת, כי דואגים לנו, מישהו אחר דואג לכל המשמעויות ולכל הצרכים. עכשיו, זה קצת מפחיד, אבל זה לא באמת כזה נורא. בואו נראה רגע מה הפלואו של ה-Java Agents. בשלב הראשון, בעצם כמו שאמרנו, שאנחנו נקראים על ידי זה שמעבירים מינוס Java Agent, והפונקציה שלנו נקראת פונקציה בשם pre-main, שבצורה מפתיעה רצה לפני המיין של האפליקציה הראשית, ומקבלת בעצם את אותו Java Lang Instrument. מה שאנחנו עושים, אנחנו קוראים לפונקציה שנקראת Add Transformer, שאומרת ל-JVM, החל מעכשיו, כל פעם שמישהו טוען קלאס, בבקשה תעביר אותו דרכי קודם, כדי שאני אוכל להסתכל עליו, כדי שאני אוכל לבדוק אותו, כדי שאני אוכל לשנות אותו אם אני רוצה. ובאמת שה-JVM בא לטעון איזשהו קובץ, אז הוא קורא לנו, ולפונקציה Transform. וה-Transform היא פונקציה מאוד נורא מאוד פשוטה. מקבלת את הבאפר של הקלאס המקורי ומחזירה מה שבא לה. מן הסתם ברוב המקרים אנחנו כנראה נחזיר את הקלאס המקורי as is, כי בסך הכל אנחנו רוצים שהאפליקציה תמשיך לרוץ, אבל אם איזושהי סיבה בא לנו לשנות, לגוון, לשחק, כאוות נפשנו. השאלה שנשארת פה מן הסתם היא, מה קורה אם הקלאס כבר טעון? מה קורה אם הקלאס כבר טעון ופתאום החלטנו שאנחנו רוצים לשנות אותו? מה קורה אם הקלאס כבר טעון ופתאום אמרו שיוסיף לנו break point? אז פה יש לנו את היכולת של redefine class, זה גם חלק מה-Java Lang Instrument, שאומרת ל-JVM, תקשיב, אני יודע שאתה נתת את הקלאס הזה כבר, אני יודע שהוא רץ, אני יודע שאתה מרוצה ממנו, אבל בכל זאת בוא רגע, בוא נבנה אותו מחדש, בוא נעשה פה איזושהי הגדרה מחדש, ואז אנחנו יכולים את אותו טרנספורם, להריץ שוב ולהוסיף, להוריד, לשנות ממה שעשינו פעם קודמת. עכשיו, ברגע שיש לנו את זה, אנחנו יכולים לקחת את אותה טכנולוגיה של Java Agents, לחבר את זה עם איזשהו חיבור מאובטח לדיבאגר שאנחנו כותבים, ולדבג כאוות נפשנו. אבל מן הסתם יש פה הרבה מאוד אתגרים, ואני חושב שהאתגר הבולט הראשון הוא הפונקציה הדי נוראית הזאת, פונקציית הטרנספורם, בעבר זה שהיא מעבירה לנו הרבה מאוד פרמטרים של קונטקסט, בסוף היא באה ונותנת לנו, הנה הבאפר. כמה מכם יודעים לקרוא בייט קוד של ג'אווה? גם אני לא. אז כל הקטע הזה של הנה באפר תחליף לי אותו, לא הדבר הכי ידידותי בעולם. לשמחתנו, כמו בכל הרבה מקומות אחרים בג'אווה, יש מלא open source. והopen source הזה נותן לנו הרבה כלים שמאפשר לנו להתמודד עם הבאפרים האלה בלי לשבור שיניים ולפרסר את הביטים בעצמנו. שני הכלים הכי פופולריים זה ASM. ASM דרך אגב כל כך פופולרי שהוא embedded לתוך ה-JVM עצמו. זאת אומרת אם היום אתם מורידים JVM, אפילו JVM 7, JVM 8, יש distribution של ASM בפנים שעוזר לג'אווה לעשות את העבודה של עצמו. יש את Java Assist, שהוא כלי הרבה יותר high-level-y, שמאפשר לכם ממש לעבוד ברמת ה-Java, לא צריכים אפילו לרדת לרמת הבייט קוד. ויש עוד מגוון כלי open source, בין אם זה ByteBuddy, ByteMan או BCEL, שזה שם נורא, וזה ראשי תיבות לא פחות מ-Apache Bytecode Engineering Library, לא אני בחרתי.
באופן אישי אני מאוד מאוד אוהב את ה-ASM, אני חושב שזאת ספרייה, מעבר לזה שהיא הספרייה הכי נפוצה היום בעולם בדברים האלה, היא מאוד מאוד עוצמתית, כי היא ממש מאפשרת לנו לשלוט באופן מלא בכל מה שקורה בבייט קוד, נותן לנו שליטה מאוד מאוד מדויקת בביצועים מאוד מאוד טובים, וגם משהו שהוא תמיד נחמד, בטח שאנחנו בונים משהו שצריך להיכנס למערכות אחרות, זה הגודל קוד. ASM היא רק כמה מגות, לא יודע אם צריך כמה, צריכים להתקל בג'ארים של עשרות מגות ב-JVM, זה קורה וזה לא תמיד נעים ויכול לייצר מגוון בעיות. מה שכן שווה לקחת בחשבון זה של-ASM יש כמה חסרונות גם, היא מאוד מאוד low-levelית, אנחנו עובדים ברמת הבייט קוד, אנחנו עובדים ברמת הפרימיטיבים של ה-JVM, אז זה אומר שאנחנו צריכים להכיר אותם קצת, זה אומר שלפעמים אנחנו נצטרך לכתוב קצת יותר boilerplate, כי אנחנו עובדים עם רמת אבסטרקציה נמוכה, וזה גם אומר שאנחנו נצטרך פחות היכרות בסיסית עם ה-Java bytecode, מה זה אומר ואיך זה נראה, לא נורא, אבל כן משהו שצריך להכיר. איך ש-ASM עובד, זה היא מאפשרת לנו בעצם לקחת אותו input, את אותו buffer שקיבלנו מה-JVM בפונקציית הטרנספורם, ולהעביר אותו דרך שלושה שלבים די פשוטים. הראשון זה שלב ה-reader, שבו אנחנו אומרים ל-ASM, היי, בוא תפרסר לי את הדבר הזה, אין לי מושג מה החרב שזה אומר, ואז אנחנו מספקים ל-ASM איזשהו ויזיטור. ויזיטור זה מגיע מעולם הויזיטור פאטרן, לא יודע אם אתה צריך לכם להכיר, אתם ממש מוזמנים לקרוא על זה, אבל בגדול זה אומר שאנחנו נקרא על כל מאפיין של האובייקט. זאת אומרת, אם לאובייקט יש ארבע אטריביוטס, יקראו לויזיט אטריביוטס ארבע פעמים, כל פעם עם הפרמטרים. ובשלב הזה אנחנו יכולים להחליט להוסיף, להוריד, לשנות וכו'. לאחר מכן אנחנו בעצם מעבירים את כל הויזיטים האלה לתוך הרייטר, והרייטר הזה יודע להחזיר לנו באפר של הקלאס החדש, אחרי כל השינויים שעשינו, במידה ועשינו אותם. וככה זה בעצם זה נראה, אנחנו מייצרים קלאס רידר שמקבל את הבאפר, אנחנו מייצרים רייטר שיחזיק את האוטפוט, ואז אנחנו מחברים ביניהם, אנחנו מייצרים ויזיטור שמקבל את הרייטר בתור האוטפוט שלו, ואז אומרים לרידר, בוא תקרא את מה שנתנו לך ותשקף את זה לויזיטור, שמשקף את זה לרייטר. בסוף, רייטר טו בייט ארי, תודה רבה, שלום להתראות. מן הסתם, את כל הלוגיקה שלנו, את כל השינויים, את כל הלמצוא איפה לשים ברייק פוינטים, למצוא איפה לאסוף את הדאטה, להתעסק בפרופיילינג, להתעסק בטרייסינג, להתעסק בכל כלי שאנחנו רוצים, זה הכל קורה בתוך הויזיטור שלנו. עכשיו, יש פה לא מעט אתגרים באיך בעצם כותבים ויזיטור, אבל גם פה רציתי לכם ככה טעימה מכמה אתגרים ראשונים שיכולים לעניין אתכם. והראשון הוא בעצם איך משיגים stack trace. אני מניח שכולכם מכירים את השיטות הסטנדרטיות להשיג stack trace בג'אווה. אפשר פשוט לייצר exception או throwable ולהגיד לו תביא לי את stack trace שלך. ואפשר גם לחלופין להגיד ל-thread תביא לי את stack trace של הקוד הנוכחי. דרך אגב, current thread כל מה שהוא עושה זה מייצר stack trace ומייצר exception ומביא לכם את stack trace ממנו. עוד אבסטרקציה ב-JVM, אבל אם תסתכלו על הביצועים אתם תראו שהפונקציות האלה ממש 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 איטיות, ואם תחקרו על זה קצת באינטרנט אז מסתבר שיש עבודה ממש קטנה שעושים פה כדי לקבל מייצרים את הסטרקטריס עצמו עם ה-JVM, ואז יש 90% מהזמן שפשוט ממירים אותו מפורמט אחד לפורמט אחר, ותכלס על כל ההמרה הזאת אפשר לקפוץ, חבל לנו עליה, בטח אם אנחנו עובדים בפרפורמנס גבוה בפרודקשן. ואז איך עושים את זה? אז יש לנו שתי אפשרויות. אם אנחנו עד Java 8, אז אפשר פשוט לעקוף את ההמרה הזאת. יש פונקציות שנקראות Shared Secrets ו-Java Lang Access. שני הפקאג'ים האלה מאפשרים לנו לגשת לתוך ה-Stack Trace שמאוכסן בתוך ה-Throwable, ובעצם זה שאנחנו עוקפים את כל ההמרות ואת כל המנגנונים. אבל דרך אגב, סתם מעניין אותי, כמה אנשים פה עובדים ב-Java 7, ב-Java 8 לעומת Java 9 צפונה? נכון, שאלה טובה. אז נגיד, מי עדיין בג'אווה 8 או קודמיו? ומי יצא לו לעבור הלאה כבר לג'אווה 9? וואו, הרבה אנשים. באמת, יותר ממה שציפיתי. כל הזמן אני מדבר עם אנשים ורובם בג'אווה 8. מצד שני גם אנשים שאני מדבר איתם בפייתון 2.7, אבל זו שיחה אחרת. קיצור, אם אתם עדיין בג'אווה 8, אפשר לגשת לדברים האלה, הכל קל והכל פשוט. לשמחתנו בג'אווה 9 הם פתרו את זה אחרת, וממש יש היום API נורא נחמד ונורא נוח שנקרא Stack Worker, שמאפשר לעבוד על Stack Tracing בצורה נוחה, יש שם Functional Paradigm שמאפשר לכם גם להריץ מגוון סינונים ופילטורים והמרות
on the fly. זה מייצר דרך אגב שאלה מעניינת של איך טוענים קוד אחד בג'אווה 8 וקוד אחר בג'אווה 9, כי הקוד הזה בעצם לא יתאין לנו בכלל, אבל נושא של תאימות בין ג'אווה 8 לג'אווה 9 זה הצעה שלמה בפני עצמה, אז נחסוך לכם את זה הבוקר, נראה לי עברתם מספיק. שאלה אחרת שהיא מעניינת זה איך בעצם ניגשים למשתנים המקומיים. לכמה מכם יצא, כמה מכם מכירים API שמאפשר לגשת לכל המשתנים בסקופ הנוכחי, להשיג את השמות שלהם או להשיג את הערכים שלהם? אז באמת בניגוד להרבה שפות אחרות, ג'אווה לא מאפשרת לעשות את זה, מכיוון שהיא מקומפלת באופן מלא, היא לא מנהלת מעקב של איזה משתנים יש פה, יכול להיות למעשה ש-C1 או C2 בכלל יעיפו חלק מהמשתנים, כי הם החליטו שלא צריכים אותם, ולכן אנחנו לא יכולים בזמן ריצה לקבל את רשימת המשתנים או את הערכים שלהם. הפתרון הזה הוא בעצם לחלק את העבודה לשני שלבים. בשלב האינסטרומנטציה, בשלב הוויזיטור, קיבלנו את הבאפר הגולמי מה-JVM, אנחנו יכולים להסתכל בתוך הפונקציה הזאת איזה משתנים יש, והאם הם בשימוש או לא בשימוש בסקופ הנוכחי, ואנחנו בעצם יכולים לייצר בזמן מראש את הקוד שירוץ, שהפונקציה תרוץ, שניגש לכל המשתנים האלה. זאת אומרת, אם אנחנו רואים שיש משתנה בשם A, והוא נגיד במקום הראשון בסטאק, אז אנחנו מייצרים את הקוד שקורא את המשתנה A מהמקום הראשון בסטאק באמצעות הוויזיטור, וכשהפונקציה נקראת אנחנו פשוט לוקחים את אותו משתנה, ניגשים אליו באמצעות הקוד שכתבנו מראש ומעבירים אותו לשליחה. זה ככה איזושהי סקירה מאוד רחבה עם הרבה טעימות ונגיעות באיך ה-JVM עובד, איך דיבאגרים עובדים, איך ה-API'ים שונים של אינסטרומנטציה עובדים ואיזה אופן סורס יש שיכול לעזור לכם להיכנס לדברים האלה יותר בקלות. כל זה מתחבר לכל מיני מערכות כמו רוקאוט, כל מיני מערכות אחרות כמו פרופיילרים, לא יודע אם יצא לכם לעבוד עם מערכות APM כמו דאטה דוג או אפ דיינמיקס, או כל אחד בא ולוקח את הכלים האלה למקומות שלו, למקומות שמעניינים אותו, למקומות שמשרתים אותו. במקרה שלנו זה בעצם דיבאגר, שאתם מה שיכולים לשים non-breaking breakpoint בכל שורה בקוד ולראות בערכים של המשתנים, ומאחורי הקלעים זה עובד הרבה על בסיס מה שהראיתי לכם פה היום. תודה רבה שהקשבתם, בטח בשעה המוקדמת הזאת של הבוקר. אם בא לכם לשמוע עוד, אני תמיד פה, וגם מוזמנים לתפוס אותי אונליין. תודה רבה.